هذا صار خشير ونحن كان أبعاد شيء نشاط مكابودان لورا يا رحيم أبعاد شيء ده حرمي ته أخذوس بابو طحا من نشاط ونحن أمرنا نعسيا كفور شنيوت השמועות שאנחנו שומעים הן שמועות לא פשוטות איך אדם יכול לסמוח כביכול כשיש דברים כאלה אנחנו לא שמחים חס וחלילה על חשבון משהו השמחה שלנו היא שמחה של מצווה בשמחה שלנו אנחנו רוצים להראות שאנחנו בוטחים בשם יתברך שהוא המנהיג את העולם הוא אחד, הוא יחיד, אין בלתו ואין עוד בלבדו אנחנו בוטחים בשם לא רק שטוב לנו ושהוא מציל אותנו הם 5,000 טילים שהגיעו לכאן במקום אחד רק פגע ואף באיזשהו מקום פה במרכז 5,000 טילים ולא רואים את הנס סוכות, יושבים בסוכות שום דבר, שום פגע, שום צרה, שום נגע, שום מחלה אנחנו רוצים להראות את הביטחון שלנו בקדוש ברוך הוא שאנחנו שמחים שהוא הקדוש ברוך הוא שלנו שהוא איתנו, אנחנו איתו ושמחים בכל מה שהוא עושה כי זה רצונו יתברך ומתפללים אליו בתוך שמחה. למה בתוך שמחה? כי לשמחה יש מעלה גדולה הרבה יותר מהדמעה. אפשר להתפלל בדמעה, אבל ודאי שדמעה זו מעלה גדולה. אבל אנחנו אומרים את זה כל הזמן. הדמעה פותחת שערים. אדם שמצליח להגיע למצב שלמרות הצער הגדול שיש לנו, להיות בשמחה מול בורא עולם, הוא מפיל את כל המקטרגים. אני רוצה להפיל את המקטרגים האלה עם 10 שישנם כאן שהשכינה פה שורה להפיל את המקטרגים האלה על כל היהודים האלה שם שישרפו כל האויבים אבל האויבים, לא חילקתי עכשיו את הטובים את האויבים האלה שהשם יחלה אותם ימגר אותם שלא יישאר בהם שריד ופליט שישמור על החיילים שישמור על עם ישראל כל זה סוג של תפילה שהיא באה בדרך של שמחה וביטחון בשם יתברך אנחנו מעלים את זה בצורה הזאת, ככה אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה שאנחנו מאמינים ולא מאמינים. אם אני מאמין בקדוש ברוך הוא, אני שמח בו במשהו, איכשהו, לא משנה במה, אני בוטח בהשם, בוטח בהשם בכל מחיר, לא זז ממנו ויהי מה. וסיפרתי לכם היום על האדמו"ר מצאנז, האדמו"ר מצאנז, סיפרתי לכם צדיק עליון, איך אדם מאבד 11 כדור הילדים ואת אשתו וכששואלים אותו, איך אתה עמדת בזה? הוא אומר, קיבלתי מכה חזקה, הסתכלתי אחורה, ראיתי את אבא. אדם שעובר את התלאות של השואה, הוא נמצא במצב הזה, שהוא רואה את אבא שבשמיים, הוא מקים את כל החסידות הגדולה הזאת בכל העולם מחדש, כולל בית חולים, כולל הכל, גמילות חסד, לימודי תורה. יש לנו חיילים שנלחמים פיזית, חלקם גם איתנו פה, יש לנו פה קצין מכאן שיצא, כן? עם זקן ובפאות יצא ביום שבת כאורות החוץ יצא לפיקוח נפש יצאו מכאן נכון יש לנו חיילים שלומדים בתורה שעוסקים בתורה לחובותיי חבקדתי שומרים השומרים האלה זה שלומדים בתורה יש לנו עוד חיילים שמתפללים וקוראים תהילים אנחנו גם חיילים של השם יתברך אנחנו רוצים דווקא בשמחת תורה להראות את הביטחון שלנו בהשם שהשם יעשה ישועות מעל הטבע שיהיו כולם את השגחתו הפרטית אנחנו בוטחים מהשם לא משנה על מה ואנחנו רוצים בעזרת השם לעשות את ההקפות אנחנו נפתח, ניקח כמה ספרים, 4-5 ספרים בעזרת השם לכבוד התורה ונעשה את זה, תכבלו כולם שבשמחה הזאת שאנחנו שמחים בביטחון בהשם שהדבר הזה יהיה רצון שיעשה רעש בשמיים יגידו תראו, הנה הבנים שלי הם שמעו דברים קשים הם שמעו, הם לא הלכו הם לא הלכו, הם נשארו פה נשארו כאן לעשות לי כאן שמח לעוד שאנחנו בוטחים בך אחר כך הלכו הביתה כמו שאומר את זה בעקידה עין במר בוכה ולב שמח אנחנו דבוקים באשר כל הזמן דבוקים באשר כל הזמן וזה מה שאנחנו רוצים לעשות בעזרת השם יתברך מרצון שהדברים שלנו יתקבלו לטובה ולברכה לפני השם יתברך אשר בכלל עובד בונים ג'יטל ובעבורם תרנבן שמחו בשמחה תור אב משה כי נבונו אלוהים למשה תור אב משה שמחו בשמחה תור
דיברתי על זה לפני כן, הבנת? 180, מה אומר? אני בא מטעם, אתה תלחם, כל מלך היה לו את הסגולה שלו, חזקיה היה מלך צדיק, בזמנו לא היה מקום שלו עם מדינה תומה וטהרה מדם, ועד אלה, שום דבר, עד הסוף, כולם יודעים את ההלכות כמו שצריך. הוא יושב ואומר, אני מתפלל, השם יעשתם בשם ללחם לכם ואתם תחרישון. קרה מה שקרה, נגפו כולם על ידי הבלאר, כולם נגפו ועזרו זה ביתה רווחה לירושלים אכפה איתה בעיה אמרו יעשו אותו משיח בשמיים רצו לעשות את חזקיהו המלך משיח ולא עשו אותו משיח, אתם יודעים למה? למה? הוא לא אמר שירה ובוא לעולם, 180 אלף קשה ניסות ראית את כל הניסים, הם אמרו שכולם יורקים, מטבעים את ירושלים, צחקו, הם באו לעיר כזאת קטנה. לא אמר שירה, מידת הדין כתרגה שלא אמר שירה לפני השם יתבורך, ולא נהיה משיח. אז אנחנו למדנו את הלקח. הוא כבר עבר פעם אחת לשאלו הנביא, שאמר לו, צבל לביתך ואתה מת, למה הוא לא עשה בפריה ורביה? אומר לו, כלל ואותך וזה, בן אמור, זה היה בן דודו הנביא, שאלו הנביא. אומר מקובלני מבית אבי אבא, אפילו חרם חדה מונחת על הצווארו של האדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים. אנחנו לא מונעים את עצמו מן הרחמים. הריקוד הזה
זה ליקוד קודש קודשים לשם יתבורת, שייתן רחמים על עד ישראל ויגן עליהם וייתן ברכה בזאת השם בכל מעשי ידיהם של החיילים, שלא ייפגע אלא ואחד, אפילו לא אחד ולא שום דבר, ועל אלה הימים יתקיים טיפול עליה אמותו גוף אחד בגדל זרע אחו ייתמו כאובן שם יחלל עם הגאים ויחדיעם לפני חיילי סבור ג'נרל ישראל, בגלל העיקוד שאנחנו עומדים לכבוד השם יתברך, בגלל השירה שאנחנו שרים לו, התהילים, לימוד התורה, הכל ביחד, בעזרת השם מצטרף להגנה על ישראל. תודה רבה לשם יתברך. שזכינו אנחנו עשרה חודש שנה שעולה לעבוד את השם בשמחה באמונה בשם, שהתפילה שלנו תתקבל בעזרת השם. תדעו לכם, זה לא שאנחנו לא מצטערים בצער שלהם, חס וחלילה וחס ושלום, יש לנו צער, יש לנו צער, ודאי שיש לנו צער, היה לנו צער לא רק מעכשיו, גוש קטיף כבר היה לנו צער, ועכשיו בעוטף גוש קטיף יש לנו צער, וכל מי שמסביב יש לנו צער, ולא בכדי אני אומר את הדברים בצורה שאני אומר. הצער שלנו הוא תמיד. השם יודע איך ומה ולמה. יש לנו צער על המחלוקות שיש בעם ישראל. יש לנו צער שיש כאלה שלפעמים עושים דברים שמעגלים דברים שלא תהיה אחדות בעם ישראל. אנחנו כן רוצים אחדות, אנחנו לא מחלקים בין אלה לבין אלה. כולם זה עם ישראל, אנחנו רוצים לשלום בכל עם ישראל.
שכולם היו באחווה, שלום ורעות, ולא לחכו את הרגעי מלחמה, או חס וחלילה נעשים את המלחמה כדי לנגח אחד את השני, חס וחלילה וחס ושלום. לכן, אנחנו אומרים כי בשמחות תצאו, ושלום תובלו. אנחנו מסיימים את ההקפה האחרונה, זה 2-3 דקות, כי בשמחה תצאו, ושלום תובלו. הלוואי ונזכר הדברים האלה בינינו, שאתם תהיו שואלים, ובין לכם שואלים, בכל אשר לכם שואלים, עזרת השם שואלים. בשמחות תצאו ובשלום תובלו כי בשמחות תצאו ובשלום תובלו כי בשם אדיר תצאו ובשם ברוך תובלו הללויה כי טוב כי לעולם חסדו בשם ג'ימבור תסאו ובשם דגול תובלו כי בשם הודור תסאו ובשם ולפיג תובלו הללויה כי טוב כי לעולם חסדו הללויה כי טוב כי לעולם חסדו בשם זכאי תסאו ובשם חנון תובלו כי בשם פור תסאו ובשם יוחד תובלו הללויה כי טוב כי לעולם חסדו הללויה כי טוב כי לעולם חסדו جبعات يفسحوا لفن خمرنا وخلع السادة يمحقوا خمرنا